ובכן, קודם כל ברוכים הבאים לפאנל של צלילה חופשית! אני מאוד אורי ליפשיץ, אני הולך להיות המנחה שלכם מהערב, ונמצא איתי פה דניאל דהר, הבמאי שלנו. רותם ברוכים. מאיה גרשוביץ, המפיקה הראשית שלנו. רוני מייקמן, אחת מהשחקניות הראשיות שלנו. ודוקטור בועז קרני, היועץ המדעי של הסרט. זה כל מה שכתוב לי פה, סתם, ועוזר הבמאי שלנו. אבל מלבד האנשים פה, יש פה עוד מישהו מאוד מאוד חשוב שהייתי רוצה להודות לו, ומקרב לב. יש פה אנשים שתמכו בנו בקמפיין המימון שלנו, תרימו ידיים בבקשה. מחיאות כפיים. שאלה הראשונה והכי חשובה, מישהו פה לא שמע על הסרט צלילה חופשית? תרימו את היד בבקשה. לא יודע מה, בשבילי, בשבילך. אולי מישהו פה יכול לתת כמה מילים להסביר לתומר. אני רוצה לקחת משפט מהפאנל של עוד תשובות על הרואה האחרון ולהגיד שזה נשמע כמו שאלה לתסריטאית שלנו. מה? אבל זה בן אדם אחד, בשביל בן אדם אחד שלא ראה את הסרט, לא יודע על מה הסרט, אנחנו... רק אנחנו רואים את הסרט, וגם בחלקים. בשביל בן אדם אחד שלא ראה את הסרט, אנחנו נסביר את כל העלילה של הסרט עכשיו? צא מפה! לך מפה! זה לא השמטוק, שהקפיין רץ, הוא היה מתחת לקדים. רותם, ספרי לנו בשתי שורות, על מה הסרט? איך עושים את זה בשתי שורות? צלילה חופשית עוסק ב... מעבר בין יקומים. בסדר? הגיבורה שלנו ליאור, היא עיתונאית, היא מגלה שיש לה את היכולת לעבור בין יקומים. היא מוצאת את עצמה לנקודה בין שני כוחות. המשטרת יחידת הצבילה המשטרתית של יקום מספר 1, שמנסה לנטר את הצבילה ולשמור על האנשים. תודה יניב, זה אתה פוליס. טים פוליס, תודה. לבין המחתרת שמנסה לחלץ צוללים מיקומים. שרה להם, תודה. את כתבת את זה, זה היה שם. זה היה שני משפטים על הסרט. ויש חצי לאדה. בואו נתחיל אבל ברצינות עכשיו מהשאלה שאני באמת בטוח שבראש של רוב הקהל שלנו כרגע, מה המצב הסרט כרגע? אני לא יודע. זה שקר. המצב שלנו כרגע שצילמנו בערך 98% מהסרט. אם את דעתכם כדי שלא תשמעו את התשובות שלהם, אל תתפלאו. אני סיימתי לענות, הם לא שמעו פשוט. שאלה הבאה? צילמנו בערך 98% מהסרט, יש לנו יום צילומים שבועיים? עוד שבועיים מה ששיעור הצילומים האחרון שלך. הרשמי. וכמובן שלאחר שהיא תהיה עריכה, נחזור לצילומי השלמה. אבל זה המצב כרגע שאנחנו לקראת סוף הצילומים ומתחילים עבודת פוסט-פרודקשן. אוקיי, אז אני רגע אעבור לצד הזה ויעמיד פנים שאני אחד מהקהל וכדי שהם לא יצעקו את זה, אני אצעק את זה. מתי נראה לכם שיקרינו את הסרט הזה כבר? Never. אני אקח את השאלה הזאת. אנחנו מתחילים לעבוד על הסרט זו שאלה קצת מורכבת. לכל מי שאי פעם ניסה לעשות סרט באורך מלא, אתם בוודאי תדעו. אידיאלית. בשבילנו, בשבילכם, היינו רוצים להקרין אותו באייקון הבא. אידיאלית, עוד שנה מהיום, זה מה שהיינו רוצים שיקרה. נכון. אבל זה תלוי במספר גורמים, כשהחשוב הגדול מביניהם הוא כסף. הרבה כסף, הוא אומר שאנחנו יכולים לשלם לאנשי מקצוע שיעשו בשבילנו את הפוסט, ואז זה יקרה מהר, ואז זה יהיה מוכן תוך שנה, זה מהר אגב. תשאלו אנשים בעולם האמיתי. יהיה פחות כסף, אז אנשי מקצוע יקרים ואהובים יעבדו בשבילנו בהתנדבות, וזה
ייקח יותר זמן, ואז אני לא יכולה לתת תאריך. אנחנו כן מחפשים את אנשי מקצוע האלה, זאת אומרת, אנחנו ממשיכים לחפש, חסרים לנו... כמה כסף? כמה כסף חסר? זה השואה שלך. זה קצת קשה להעריך, זה... בואו נגיד שאם היה לנו בדיוק את מה שקיבלנו כבר בקמפיין מימון עוד פעם, אולי זה היה מספיק, דוד? זה הייתה נקודת פתיחה טובה. כן, זה הייתה נקודת. כמובן, בהיותו של הסרט סרט מדע בדיוני, אני מניח שיש הרבה מאוד עבודת פוסט בניגוד לסרטים. הרבה אפקטים. הרבה אפקטים, כדי שיהיה מגיב. ואנחנו לא רוצים להתפשר בשום צורה על איכות האפקטים. אנחנו רוצים סטנדרט הפקה גבוה, ובשביל זה צריך או כסף או זמן, באמת שבדרך כלל שניהם. סבבה. נחליק את זה. בואו נדבר קצת על עולמות מקבילים ועל איך יוצרים אותם. הרי כולם יודעים שאין תקציב שמאפשר לעשות עולם שלם שמתנהל מתחת למים או בחלל או... ואפילו דברים שאני למשל יודע שיש בסרט, כמו יקום בריטי. נשמע לא פשוט, בלשון המדה. אז איך אתם יכולים להפוך אזור שלם, כולל ניצבים, כולל הכול, לבריטים, ואיך יוצרים עולמות נוספים ככה שזה יהיה מגוון מספיק, מגניב מספיק, שונה אחד מהשני? אני חושבת שזה גם ויקי, אבל זה גם מתחיל כבר בשלב תסכים. צריך לחשוב על עולמות דיוניים. ליצור עולם מתחת למים, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. זה מגניב לאללה, אבל אין הסרט יציב אפקטים בזה. עולם בריטי אנחנו יכולים לייצר בשילוב של אפטר אפקטס ושל המחלקה של ויקי, על משה וארט ודברים ולוקיישנים כמובן. לוקיישנים צריכים להיות עוד מאוד חשובים. למעשה זו הייתה השראה ליקום הבריטי, לא? זה היה יקום שנבחר בעצם על ידי הקהל. נכון, היה לנו כמה יקומים שהקהל בחר שזה היה מגניב. אז צריך לעשות דברים הגיוניים, הייתי רואה. מישהו פה אגב בחר יקום כלשהו? כן, בואו נשמע. טלפונים משקיעים, בבקשה. אתה בריטי. הבריטי. נאשים אותו. כמובן ליקומים יותר אקזוטיים, וגם כאלה יש לנו, אז צריך תחקיר, או יקומים שמבוססים על whatever, הירח יפוצץ. אז צריך לעשות תחקיר ולבדוק איך יראו השמיים אם הירח יפוצץ, כדי שאפשר יהיה להגיד לאפטריסט וזה, איך יראו השמיים. כן, שיש לו חברים שיודעים אסטרונומיה, אבל כן, בהחלט זה חלק מהתהליך. אני חושבת להנחה שבועז יודע הכל, בגלל שכל שאלה שאני שואלת אותו על מדע או משהו שקשור למדע, ובאיזה שלב אני פשוט מקבלת תשובה. אומנם חצי מהתשובות זה אוי רותם, אבל כאילו, יש גם תשובות רלוונטיות. אבל באמת חלק מהתהליך של יקומים אחרים זה המריבות הנוראיות עד כדי אלימות פיזית קשה בין רותם לביני. אני מה זה לוקחת אותו במוקחת? זה נכון. זה רק כן, ממש לא לך. אני חושבת שיש פה הרבה שילוב בין למצוא לוקיישנים מעניינים שנראים זרים, שאתם לא תוכלו לזהות בדיוק איפה צילמנו אותם. כן, פרסמנו את זה בפייסבוק. הם ישכחו עד שהסרט יצא. אבל אם הם היו בפאנל של הבא האחרון, הם יודעים שחולו. הפעם לא. הפעם לא. יודעים, אם כבר אמרתם את זה, בואו נתקדם. ושכן, אני רוצה להגיד שילוב של... תפורה, ועל בשער, וארט, וכאילו... וכן תודה לקום ולהגיד כמה מילים על הארט התפורה. כי הרבה אנשים מוכשרים כאן בפאנל, אני לא יודעת כמה מילים לצייר או לגזור, לאפר. את לא רוצה שאני אצייר. אני מפרד דווקא יש הרבה אנשים כאלה. יש אביאל. אביאל. בעצם יש כמה מעברים מאוד מהירים בין יקומים. ובעצם העיקרון זה שבעצם זה אותו פריים, אבל אנחנו כל פעם החלפנו את הסט. עכשיו, הסטינג שלנו מוגבל, כי אין לנו תקציב בלתי מוגבל, קיבלנו, היינו בציירו במשרדים, והיינו צריכים שהחדר יראה אותו דבר. החלפנו את כל הפוסטרים והכיתובים על הקירות. קסם עשה לנו פה,
כסף פה, עשה לנו פוסטרים, עיצוב של פוסטרים שהחלפנו אחד עם השני. החלפנו את כל הבגדים והתלבושות של השחקנים, שמנו סטינג שונה על המחשבים, שינינו את כל התוויות שלנו, נכון? בעצם כל הדברים האלה זה דברים שהם קטנים, אבל הם ביחד... סליחה, זה מה שאני אמור להגיד עכשיו? מה זה האמת? יש לנו וידאו של המשרד שבו זה... לא, אני עסוקה בלכתוב שמות מוצאים של וידאויות. זה לא מעניין עכשיו, זה נכון של המשרד. אם אתם רוצים שיתכתוב עוד... אם אפשר לכבוד את האור, בבקשה. תעצרי שנייה, רותם. מה עשיתי נכון? זה בדיוק סרטון שמראה... בדיוק כמו שוויקי דיברה עליו עכשיו, המשרדים שצילמנו והשינויי יקומים משאבים שעשינו. במקרה ומשהו שאתם רואים נראה לכם כאילו ספוילר או כאילו אפשר לגלות ממנו עוד דברים? אז אתם טועים. היה יום שהתחלנו בחוף ואז אנחנו לבינו. היה יום, אני זוכר, זה היה יום הצילומים הארוך ביותר שלנו. כן. ואז היה עצובה.
למי שלא מבין על מה מדובר, כשאומרים פה צובה עשרות פעמים, יש מלון נטוש בהרי ירושלים ליד קיבוץ צובה, ששם צילמנו חלק ניכר מהסרט. נטוש זה אומר שאין בו כלום, כן, לא שירותים. עכשיו אתם חושבים על מלון, זה לא בדיוק, יש את הקירות, יש קירות של מלון, והמון גרפיטי. חלק מהמלון אין קירות גם. המון המון גרפיטי. מלא אנשים שרוצים להצטלם. זה לוקיישן לא נטוש, אלא לא בנוי. זה מלון שהתחילו לבנות במקום בפקפל על ירושלים, ואז כנראה נגמר התקציב באמצע כפי שקורה, והפסיק לבנות אותו. המקום נראה נטוש, מפחיד. זה בגרפיטי. ואנחנו ישרנו שם בלילה. וקר בלילה, אם תנסו לצלם בחורף בהרי ירושלים צילומי לילה. כל פעם שהיה צריך להעלות שחקן או שחקנית על הסט, היה צריך לקחת מהם בכוח את המעיל, באמת בכוח, כאילו זה היה תפקיד שלי. הוא נהנה מכל רגע. זה נכון. חלקים חזקים. לא רוני. וזה באמת לוקיישן שהיינו בו שלושה ספרשים? כן. חשבת שלי ארבעה, האמת, זה... את חשבת שיש שניים בהתחלה? לא, אני בראש אמרתי, חבר'ה, זה סרט, זה המון צובה, רק שתדעו. זה המון, זה מרגיש כך משמעותי, למרות שזה לא יותר מחצי. אבל זו הייתה חוויה מאוד משמעותית, וצילמנו בשעות מאוד משונות, אז... זה גם סצנות מאוד חשובות. כן, זה חשוב. וחוץ מזה, היו פרטים, היית ציינו בבתים פרטיים של אנשים, חלקם אנשי צוות, חלקם פשוט אנשים מאוד נחמדים שפתחו בפנינו את הבית שלהם. היום הראשון היה בבית של בן אדם שכן. כן, כן, זה גם פרק הפעל. ואחר כך היה את היום אצלכם, והיה את היום אצל שרון וגאי. מה? בנוסף, היה לנו גם יום צילומים במדרחוב בכפר סבא, שבו ירד גשם. ואנשים מסוימים היו צריכים לשחק בתוך שלוליות. כן, אבל זה נראה כל כך טוב, הוא היה אמור לראות מסכן והוא נראה. הוא היה מסכן, הוא היה מסכן. גשם בתוך שלוליות. לא, והיה לנו את היום שאני הזכיר בחיטה, כן, היום שגם... עם היונים? כמה יונים היו שם, אני רואה. חברים, זה נותן הרבה אמינות לזה שחצי מהמילים שלכם זה אבל הקהל היה רוצה פרטים. אני רוצה להזכיר את הלוקיישן שדיברת עליו, חוף ים, שזה נורא נחמד אסטוארי, אתה שחקן, ואתה יושב שלו מצלם וזה, אבל עוזרות מפיקות מסוימות, שזה היה היום הראשון שלהם בסט, מיאמי, שיר הנפלא. אנחנו צילמנו בחוף הצוק, אני לא יודעת מי מכיר, בהרצליה, ומעיין נאלצה לרוץ למעלה ולמטה בחול, עם צלחות של תפוחים, ומים, וזה סוג הקשיים של לוקיישן, שאתה לא חושב עליו, כשאתה חושב על הפסטורליות והיופי שלו. גם אחד הדברים שלא חשבנו עליו זה, הולכים לחוף הים לשלם. אנשים יש את הכאב שלהם לבחורים. לא, לא זה. של המטקו, טק, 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 טק. עכשיו זה לא טק, טק, כאו שם 20 אנשים ששיחקו מטקו. ברמה שביטלנו את הצילומים שם והזזנו את הצילומים 2 קילומטר הצידה. כי זה פשוט, זה דברים שגם שאי אפשר להתמודד איתם. וגם מה זה? אתה לא יכול לדעת מה יהיה. אנשים מסוימים התעקשו לעבור בין השחקנים למצלמה יותר מפעם אחת. זה כן, אנשים רעים, זה לא... והיה צריך לצלם בתוך המים, ונכנסנו רוני ותמר הצלמת ודותן ואני, ועוד מישהו, נכנסנו למים, עכשיו להיכנס למי ים, ואז לסיים את הצילומים בלוקיישן הזה, וללכת כשאתה כולך רטוב ממי מלח ללוקיישן הבא לצלם. ואז אתה דביק כל היום, והיום הזה כאמור היה 16 שעות, ומעיין חזרה אחר כך, כאילו, עם המשפחות שלה. כל הכבוד למעיין שחזרה. המפיקה על הסט, לא הייתה הפקה על הסט. נכון, הייתה איזה בעיה, והאימא יכולה להיות חלק מהם, ואז המפיקה השנייה לא יכולה להיות, והיה איזה בעיה, ואז כאילו... זה בשבילי, בשבילי זה יום טראומטי. זה כן, כן. מה שאני חושב זה שאני זוכר עוד המון לוקיישנים שאף אחד לא הזכיר, אז אנחנו ננסה להזכיר לכם אותם, אנחנו רוצים... מונטאז' לוקיישנים. אוקיי. של כמעט כל הלוקיישנים שהיו... רות, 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 ר
לדעתי זה אחד מהטראומות הרגשיות. גם, אותה לא טוב. בסדר? האפקט שנמצא פה זה סימון, זה לא אפקט צלילה. כן, כן, זה לא אפקט צלילה, זה יראה יותר טוב בסדר. כאמור, זקוקים לתקציב לאפקטים. המצאתם את מושג ההתבדבדות. זה היה מצחיק. התבדבדות זה כשבמאית ושתי עוזרות שהיא גייסה לצורך זה עומדות מול המוניטור שבו רואים את ה... שבו הן רואות מה שהמצלמה רואה, אבל בגלל שאור יום, אבל בגלל שאור יום קשה לראות את המוניטור, אז הן עוטפות את עצמן ואת המוניטור בבד. בבד שחור גדול כזה. עכשיו כמובן שירה נשאה את רוב הבד, כי היא גבוהה, זה מאוד נוח. כאילו, אני הייתי באמצע למטה בין שירה ודנה, שתי משני עבודי תמורה האלה וזה, אני עומדת למטה, הם היא בבד על הראש, התבדבדות. ואז נסענו לתחנה המרכזית. זה מקום מקריט ברמות... משלמים שקל בשביל להיכנס לשירותים הכי תוחים שהייתם בהם בחיים שלכם, להקיטנות. ויש אנשים שלא משלמים את השקל הזה והולכים לשירותים על הרצפה. וזה היה שם בתחנה. לא אנחנו, כן? לא אנחנו, כן, כן, לא אנחנו. אני חושבת שזה אומר על הסרט כמה לוקיישנים, אליכו כמו שאתם. איזה מזל שאין ריח במצוא. אחוז ממש נצפן של הלוקיישנים זה ממש. בואו נעצור את קו הדיון הזה כאן ועכשיו. הסרט נהדר, הלוקיישנים נראים נהדר, ואין לנו מעבירה שום רמז. שום רמז של שתן. עכשיו, היינו רוצים קצת לדעת על מה שקורה מאחורי הקלעים. אנחנו מדברים פה על סופי שבוע של צילומים. כמה זמן בערך לוקח לתכנן ולהפיק סוף שבוע אחד כזה של צילומים, ומה זה קרוב שם שבוע יפה? אני אקח את זה? כן. אז יש שני צדדים לתכנון יום הצילום. יש את התכנון הלוגיסטי. איך שאנשים, איפה יהיה הסט, איך אנשים יגיעו לסט, איך האוכל לארוחת צהריים יגיע לסט, יחזור מהסט וכו' וכו' וכו', ועל זה תספר לכם מה היה המפיקה שאחראית שכל זה יקרה. תקציב של בערך מסטיק ליום צילום. חוץ מזה... לא, אין אצלי מסטיקים. מסטיקים, אחר. אור גבינה לבנה. חוץ מזה, יש את הצד של להחליט מה מצלמים, מתי ואיך וכדומה. עם ישיבות שוטים, ועל זה, ועל זה אני אספר לכם. אז זה מתחיל בזה שמחליטים, וזו החלטה של בדרך כלל דניאל, רותם ותמר הצלמת שלנו שלא נמצאת, מחליטים מה הסצנות שהולכות להצטלם, ואז אנחנו מגיעים, אני מצטרף אליהם, ואנחנו מגיעים למה שנקרא ישיבת שוטינג. ישיבת שוטינג זה ללכת ולפרק כל סצנה לשוטים. מה יהיה, זה השוט שבו הוא אומר שלום ואנחנו מצלמים אותו בקלוזה, וחוץ מזה אנחנו גם רוצים את אותו דבר מרחוק, אז זה עוד שוט, וכולי וכולי, מפרקים את זה לשוטים. זה בערך יום עבודה. יום עבודה לסופה. יחד עם זה בדרך כלל יש אפיון לוקיישנים, ואז אנחנו מאפיינים את הלוקיישנים ומעבירים את זה למאיה, הנה אפיון הלוקיישנים, עכשיו תמצאי אותם. בינתיים אני יושב בבית ואני מכין לוז
זה יהיה השוט הראשון, זה יהיה השוט השני, זה יהיה השוט השלישי, עכשיו תבוא הפסקת קפה, עכשיו זה וזה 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 וזה, והפסקת צהריים וזה וזה וזה. לוז מפורט ליום. מה? שנקרא ברייקדאון. כאשר, כשיש המון שיקולים של מה מצלמים קודם ומה אחר כך, למשל אם יש עניינים של אור יום, עניינים של לזוז מלוקיישן ללוקיישן, ולוקיישן אחד מתפנה בשעה כזו, ולוקיישן אחר מתפנה בשעה כזו, שיקולים בתוך הלוקיישן של יש לנו כמה שוטים שבהם, שבמעבר מאחד לשני לא צריך להזיז את המצלמה, אז אנחנו נעשה את כולם ביחד, גם אם זה לא, בכלל לא סדר הסצנה. ואז שחקנים באים, עושים את החלק הזה מהסצנה, ואת החלק הזה מהסצנה, ואת החלק הזה מהסצנה, ואז הם עושים את החלק הזה והזה. כל מיני דברים כאלה, זה בדרך כלל עוד חצי יום עבודה, חצי יום עבודה לארגן את הלוז, משהו כזה, שעובר אחר כך לביקורת לאנשים, ויש תיקונים, נגיד עוד שעה של תיקונים, זה פחות או יותר מסכם את הצד שלי ולארגן יום צילומים, זאת אומרת עוד יום וחצי עבודה בערך ליום צילומים. מהצד ההפקתי, אידיאלית לארגן יום צילומים, סופש צילומים, זה יומיים, אנחנו אומרים יום ואנחנו מתכוונים יומיים בדרך כלל, היה לוקח שלושה שבועות עוד חודש. מעשית, בערך שבוע, אם לא יומיים שלושה. ובעיקרון אני אחראית, אני לא עושה הרבה, יש לי אחראי. אני יודעת שאני לא עושה הרבה, כי אני גם הפקתי את הרואה האחרון ברובו. יש לי... מה שמעלה מנסה להגיד שכמו מפיקה טובה, יש לה אנשים שעוזרים לה את כל האחריות שלי. אני רוצה לראות את זה, יש לנו אחראי לוקיישני. יש לי... מאפרת ראשית, שאני מדברת איתה, אני אומרת לה, תמר קורנט, יפהפייה ונפלאה, יש לנו יום צילומים, אני צריכה מאפרות, היא אומרת לי, אוקיי, אני יכולה להשיג לך ככה לככה, ככה לבוקר, ככה זה, ואם זה יקום אחד, רק תמר עושה את זה. כי היא עושה את הקטעים מהעיניים, זה נפלא. יש לי... אבל היקום אחד זה אחד היקומים בסרט, שבמקרה הוא מספר אחד, כי זה היקום של המשטרה, והם התחילו את הקטלוג והם אגואיסטים נורא. גם לפאנל אתם ככה? גם לפאנל נורא כנוסת? תוריד את האצבע. תוריד משטרה, טים פוליס. אתם לא שמים לב, אבל מחתרת פה מאחוריכם. אני ממש שם, הוא מסתכל עליכם. שלא לדבר על הספיילרים. תיזהר, אני אראה את סטנט הזה כאן לך, זה תקיעה שיש בדברים. היי! זה לא רק את. למקרה שלא ציינו את זה קודם, מקדימה יושבים שחקנים נפלאים, דבקים חיים, אני רוזן בא וגם מאחורה, יושב לזר מקלם, שחקנים מאוד מאוד חשובים ונפלאים, ואנחנו אחרי זה נמחה להם כפיים ואולי נבקש מהם להגיד משהו. אז בסוף, אם יהיה זמן לשאלות מכת, תשאלו אותם שאלות, הם מעניינים, יש להם סיפורים נפלאים. מה שרציתי להגיד, אז יש לי אחראית אוכל, והיא אחראית למצוא אנשים שבשלו בשבילנו בהתנדבות ליומיים, והיא אחראית למצוא מישהו שיקנה את האוכל ליומיים בתקציב של מסטיק, ויסיע את האוכל. יש לי אחראי טרמפים, שאחראי, והוא גם אחראי לוז, השי הוא עוד מפיק, אז הוא אחראי לוודא מתי כל השחקנים פנויים ולסדר להם טרמפים, ואני יכולה להמשיך עוד חצי שעה, זה לוקח המון זמן. ויש לנו הציור. אני מאמין. כן, כן. ולבוא! ולהביא 2.5 מכוניות עמוסות צילום צילומים. הזמן שלנו הולך ומתקדם בקצב פנומינלי, אז אני רוצה קודם כל לשאול, מה היה לדע כל אחד ואחד מכם האתגר הגדול ביותר שנתקלתם בו בעבודה על הסרט? אני אתחיל מהצד הזה, אירוני כי היא שתקעה עד עכשיו. היא חברת פאנל מוצלח, בניגוד לשאר. מבחינתי האתגר הגדול היה בצובה. מעולם לא קרה ששכחתי טקסט. מעולם, אני מתייחסת ל... המשחק בצורה הכי הכי מקצועית שאני יכולה, ואני עושה תחקירי דמות ומנתחת סצנות על גבי סצנות,
בטלפונים לדניאל ורותם באמצע הלילה של רגע, לא יודעת מה המטרה שלי! היא משוגעת, היא משחקת עיתונאית, היא הלכה לאיזה 5 מערכות עיתונים. היא הלכה, היא רצה לעשות תחקיר. נסעה לחוי לראות מערכות עיתונים? ותראי, ויצא צעד אופה. תהיה בסדר, יאללה. זה אוהב, מה שיוצא הצעה. זה חיים בענת. בכל מקרה לי כל כך קר שם באחד הימים, באחד צילומי לילה. ואני טיפוס של בוקר. בכל מקרה היה לי כל כך קר שפשוט המוח הפסיק לתפקד ואני הרגשתי שאני דופקת את הלוז ואני דופקת את הסרט ואין הרגשה יותר נוראית מזה. ופשוט אני נלחמתי כדי להגיד משפט אחד שאני לא הצלחתי להגיד אותו. מבחינתי אני יודע שזה נשמע כאילו אנחנו חוזרים על זה עשרות פעמים אבל זה העניין של התקציב כי אנחנו מכל סרט מנסים לשפר והפעם השיפור בא בעיקר על הקטע של ציוד והפוסט וציוד זה יקר אז בעיקר על להתמודד עם זה הציוד שאנחנו רוצים לצלם איתו אבל זה הציוד שיש לנו כסף בשבילו ואיך אנחנו מגשרים על הפעם כן, ובכן, יש אנשים פחות נוחים לעבוד איתם. התפקיד שלי, התפקיד של עוזר במאי, זה לדאוג שמה שאנחנו מתכננים בלוז לצלם, אנחנו אכן מצלמים אותו. זאת אומרת שזה תפקיד שלי להיות האיש הרע של הסט. ולא... הערה, מי שמכיר את בועז יודע שהוא לא האיש הרע. זה ועכשיו, אני צריך לריב עם האנשים שרוצים לעשות עוד טייק או לקחת עוד זמן לחנות או מה שלא יהיה, וכל מה שהם רוצים, באמת, כל מה שהם רוצים זה להוציא תוצאה יותר טובה. להוציא פרמיים, זה כל מה שהם רוצים, הם רוצים... וזה באמת, זה קשה, כי מצד אחד צריך להספיק את הלוז. כשאנחנו לא מספיקים את כל הלוז שלנו, אני יוצא עם תחושת כישלון אישי. וכשאני לוחץ על אנשים ומצלמים את הלוז, אז אני לפעמים יוצא עם תחושה של וואלה, היה יכול להיות יותר טוב אם הייתי נותן להם עוד חצי שעה. אז... רק כשאני צריך לצעוק עליך. לא, כשאני צריך לצעוק עליך. קצת לחבר את מה שבועז ודניאל אמרו, כי זה בערך התסכול שלי, כאילו השילוב הזה של התקציב ושל דברים שאנחנו לא יכולים לעשות על הסט כי אין, וכל מיני דברים שאני יודעת שהייתי נורא נורא רוצה שיראו כמו עולם אחר, אבל אין להם תקציב ואפשר לעשות עוד, אבל אין לך זמן לעשות את זה, וכאילו, ואני מתוסכלת, כי נורא רציתי שזה יראה כמו עולם אחר, ותמר צלנט מבטיחה לי, זה יראה, זה בסדר, אל תדאגי, יש דרכים אחרות לעשות, יש פילטרים, יש אפטר אפקט, יש סבבה. אני רציתי שיהיה שם משהו אחר, אז תמיד הפרפקציוניזם שלי, זה הקושי היחידו שאני עושה. גם רותם, אני חושב שאצלך יש את העניין, שאת כתבת את זה ודמיינת את זה בצורה מסוימת, ואז הרבה פעמים אנחנו יושבים בישיבת שוטים, ואנחנו אומרים, כשאני קראתי את הסטריפ, זה הכיוון שראיתי אותו, ואז יש את הדיסוננס הזה למה שדמיינת, למה שאנחנו אומרים פרקטית. כן, אבל זה רוצה עבודה של כמה אנשים, אין מה לעשות, זה לא, זאת אומרת, זה אף פעם לא יהיה בדיוק מה שאני דמיינתי ומה שאני חלמתי, ואם לא הייתי מסוגלת לקבל את זה, לא הייתי יכולה להיות גם שותפה שלי. האתגר שלי הוא לדאוג שכולכם תצליחו עוד לדבר, אז מאיה? סליחה. האתגר הכי גדול שלי, שתדע לא לפחות תוך כדי שאני אומרת את זה, היה שלאורך כל השנה האחרונה הרגשתי כמו קבצנית. שזה דבר שאני לא רגילה להרגיש.
גם כי אנחנו כל הזמן מבקשים כסף, וזה חסר בושה, וזה קשה לכולנו. אני חושב שהלכת למאפייה, כאילו, וביקשת שאריות של סוף שבוע או משהו. זה הוא ריסה, אבל הוא ריסיג לנו אחר. וואי, זה כיף, כל פעם שזה היה זה. אבל זה לא רק בתחום הזה, אני כל שבוע מחדש התחננתי בפני אנשים שהם שלו לנו, התחננתי בפני אנשים שיסיעו אחד את השני לסט, וגם אם מישהו נורא לא רוצה להוציא אותו, כי זה המון כסף לקחת אותו לצובה, שוב ושוב ושוב, אנשים לא רוצים, ואני צריכה להתחנן ולהגיד, תקשיבו, אם אתם לא עוזרים כרגע, אז אין סרט. אז זה קשה, זה קשה. ולכן, אם אתם או חבריכם יכולים להציע עזרה במקום שאנחנו נתחנן בשבילה, אנחנו נעריך את זה כמו שאתם לא מבינים. ומה שעשיתי עכשיו היה עוד סוג של קבצרות. וזה התפקיד הכי קשה. זה שמישהו לא שם לב. את הפאנל לעסקנים שלנו. כן, דברו איתם עסקנים. בכיף, אני רוצה להתחיל מאלעזר אותה שאלה. תעמוד? תעמוד. שירות לברבות. ומק ברגש, באמת. ותקריב. הנה. שלום לכולם. נעשה את זה על תסדה אחר. יש לך משפט וחצי לאתגר הגדול ביותר שלך. אני, הדבר הכי קשה שהיה לי זה ששברתי את הצלע. לפחות שלושה אנשים שונים שברו דברים במהלך הצילום. זאת אומרת, שברו עצמות של עצמם במהלך הצילומים. סליחה? אה, לא. כשאומרים במהלך הצילום לא מתכוונים און סט, אלא במהלך השבוע לקראת הצילומים. לא, זה שאיילה נשברה פעמיים, אני אספר אותה כבן אדם. בכל מקרה, אז כן, היה לזה כל מיני אתגרים, כל שנייה התסריטאית רצתה שאני אסחוב את רוני מצד לצד, איפה הפמיניזם המפורסם? אל תבוא ולהלך למקום שלך. ופעם אחת אני זוכרת כאילו שהיה סצנה שהיינו רק קשה כבר לדבר אותה, כי היה קשה קצת לישון, אז אני חושב שכאילו הצלחתי להעביר איזשהו רגש. באתי בייקון. אני טוב, חטפתי איזה מחסנית פעם אחת באוזן. תודה, מק, זה היה בקמה יפה בשם כולם. כן, מישהו היה צריך לך. אבל היה הכי גדול כפי שזה, אני... כן. זה מתקשר למה שאתה אמרת, בועז. אני גם מאוד פרפקציוניסט במשחק שלי, וקשה לי מאוד להרגיש שלא נתתי 100% והשוט הזה לא היה כמו שצריך. מצד שני, יש כל כך כאילו, זהו, אין הרבה שוטים לעשות, אפשר לה, כאילו, אין הרבה זמן לעשות שוט, צריך לעשות כאילו פעם, פעמיים, שלוש, ויכול להיות שאתה כאילו עשית שוט ואתה אומר, טוב, זה היה חרה, אני רוצה לעשות עוד אחד, ואין זמן לעשות עוד אחד, ואז אתה אומר, טוב, אז חרבנתי את השוט, ואז אתה ממשיך עם המחשבה הזאת, כל הזה, ואין לך דרך באמת לראות את זה, כאילו. אבל לא מחרבן את השוט. אני אלף פעמים, כשחקן זה קשה כי אתה לא רואה את מה שעשית וזה ברגע, חייב להיות ברגע ואתה חייב לעשות מלא דברים שכאילו יעשו את זה מעניין וטוב ולא יותר מדי ואתה לא יודע מה העבודה שלך שעשית עד הסוף, הסוף, הסוף באמת. זהו, זה היה... אבל אני בטוח שהיה הכל בסדר. לא היה בסדר. אז באת, באת. עדווה בואי, יוגב. היי. נראה לי שאחד האתגרים הגדולים בשבילי היו שהצטלמתי באמת צילום מאוד מאוד רחוקים אחד מהשני. אני לא הייתי בהרבה מימי הצילומים באמצע, ואז כאילו הייתי קצת ברחב וקצת בסוף. מצלמים שנה שלמה, כן? וכשרואים סרט אז לא חושבים על זה שכל סצנה אנחנו מצלמים בכלל בתאריך אחר ומתישהו בשנה פה ומתישהו בשנה שם ואז כל פעם לבוא ולאסף ולהגיד רגע איפה אנחנו בתסריט, מי אני, כאילו לאסוף חזרה את הדמות ולפעמים יש לי את הפחד שדברים שצילמתי בהתחלה הם לא יהיו עקביים עם דברים שאני מצלמת חצי שנה אחר כך גם מבחינת הדמות וגם מבחינת ה... כאילו... מראה, ומה הרגשתי באותו רגע, ואיך עשיתי את זה, ולא יודעת, זה קשה. עבודה קשה. תודה רבה לכולכם. אם יהיו, לרוע מזל, תם הזמן שלנו, אם יש לכם איזה שהם שאלות,
אנחנו מאוד נשמח לענות עליהם ממש פה בחוץ, אוקיי? כל חברי הפאנל, מלבד אלה שירוצו מיד ויעלמו לכם, יהיו פה בחוץ, נתפסו אותם והם יתמכו לענות על השאלות שלכם. תודה רבה לכם.